מה אני מבקש לי? לא הרבה, עד זה כל מה שיש לי. בסביבה בין הצער לאושר מחפש לי טיפת אהבה. מה שאני מבקשת זה דומה, לפעמים מתכנסת ושונאת, לפעמים מסתפקת ולנשק לך את הדמעה. ככה זה כשיש שניים, מסתבר זה תמיד פעמיים. לדבר זה נותן לי את הכוח להתגבר גם על 100 מכות. ככה זה כשיש שניים, זה הרבה, זה תמיד פעמיים. לדבר לו זה לא בשמיים, זה מה שגורם